בוקר טוב. חיל האוויר תקף הלילה סדרה של מטרות במתחם לייצור רקטות של חמאס בח'אן יונס. בנוסף, צה"ל תקף שורה של עמדות חמאס בגבול הרצועה. המתקפה הזאת היא בתגובה לירי הרקטות אתמול מרצועת עזה לחופי הים התיכון. אני רוצה להבהיר פה משהו. כל סיפורי הברקים והרעמים של חמאס שחוזרים על עצמם חורף אחר חורף לא רלוונטיים יותר. מי שמכוון טילים לעבר מדינת ישראל נושא באחריות.